For many lifetimes, you have been immersed in ignorance. You are habituated to it. הרבה חיים, אתה בעצם היית immersed, ספוג, שקוע בתוך הבורות. אתה מורגל לזה. מכור אפילו. All your deeply rooted beliefs, כל האמונות שהן מושרשות ועמוקות, all your patterns of behavior, כל דפוסי התנהגות, reinforce, מחזקים ignorance, and strengthen, ומעצימים the hold it has over you, את זה שזה מחזיק בך. זה אומר שיש לי להתבונן על כל האמונות וכל דפוסי התנהגות, ויש לי להסתכל באופן ישיר על התנועות של ההכרה, של התודעה. אולי נביא רגע את ושישתה. ושישתה פה? כן. הוא הרי תמונה מנטלית, כל פעם שאתה חושב עליו הוא מופיע. בראשיסטה הוא מחזק את אותו דבר, וזה בשביל, בגלל זה מאוד חשוב לי לבדוק, לא באמת, רק זה מאפשר לנו לבדוק מה קורה עם כל אחד, כי זה משקף לכולם את אותם התניות. וכשהם יעלו אצלך, עולים אצל אחד והם לא עלו אצלי, אולי כשהם יעלו אצלי אני אוכל לזהות אותם, ויהיה לי יותר יכולת לא להזין אותם, לא ליפול לתוכם, לא להיות שבוי אליהם. פה הוא מצביע, ושישתה דורש תצפית ישירה של התודעה, תנועותיה, דעותיה, הנמקתה, השארת הסיבה והשלכת התוצאה. הוא דורש תצפית ישירה של התודעה, תנועותיה, דעותיה, הנמקתה, השארת הסיבה והשלכת התוצאה. עשו את השארת הסיבה אבל... נניח אני רגשי, מה הסיבה לזה? איזה סיפורים אני מזדהה איתם? מה אני מספר? איזה אמונות יש לי שגרמו לי? זה הסיבה. כן? ואם אני אלך עוד יותר פנימה, הסיבה היא תמיד אני מזדהה עם ישות נפרדת כעצמי. תמיד זאת הסיבה שממנה כל האשליה או כל הבורות מתחילה. אז כל אחד ואיפה שהיכולת בתוכו לראות. כן? אז תצפית, הוא דורש תצפית ישירה של התודעה, תנועותיה, דעותיה, הנמקתה. כן? מה זה אומר? יש איזה רעיון, עכשיו אני מתרץ אותו. אם אני לא שם שאני מתרץ אותו, זה מנהל אותי, כי אני בעצם נותתי לו את הכוח שאין לו מלך התחילה. השארת הסיבה והשלכת התוצאה. זה אומר, פה לפחות בקטע הזה הוא לא אומר, תחוו את עצמכם. הוא אומר, תלמדו, איך התעשו הזה עובד, מה קורה? אני אגב מנסה בגלל זה, הישיבה שלי יותר ממושכת, כי אני רוצה להגיע לתוצאה שאני רעיון שצריך, ככה הבנתי גם מההנחיה, שצריך
לראות את השקט בין המחשבות. כן, ואז אני מוצאת שאני יושבת יותר בעצם, וזה מתמשך, ובסוף יוצאתי מרגישה שזה לא היה מספיק. אוקיי, אז יכול להיות שההנחיה גם התחילה היא הייתה נקודת פתיחה. כן. לאפשר להתחיל להסתכל. כן, אז נשארתי עם הרעיון. עוד מישהו רוצה לשתף?